שלום וברוכים הבאים לכם, הצופים היקרים שלנו, פרשת חוקת. חוקת, זאת חוקת התורה. יש שני סוגים של מצוות בתורה. מצוות שהן מצוות צריך להיות, כמו כיבוד אב ואם. כל אחד מבין שכיבוד אב ואם זה דבר טוב, דבר חשוב, לכבד את ההורים. רואים שאתה מכבד את ההורים, אתה מקבל דברים בעולם הזה, יש לך חיים יותר טובים מאשר חס ושלום מי שלא מכבד את ההורים שלו. יש עוד מצוות כאלה שמצוות צריך להיות, שבשכל מבינים למה זה טוב, אבל יש מצוות שהן מצוות שהן חוקתיות, שמעיות, שככה ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא בתורה, ואנחנו לא מבינים אותן. כמו למשל, מצוות שעטנז. מה העניין של מצוות שעטנז, שעשו לחבר צמר ופשתים יחדיו? מה העניין בזה? מה יש בזה? לא מבינים, ככה השם ציווה. צריכים לדעת שכמו שבן אדם הוא מבין את הדבר הזה, זה מה שרבנו כותב, תורה קכ"ג בליקוטי מוהר"ן, שהעיקר והיסוד זה להקשיב לצדיק שבדור, לרב שבדור, ולא לעשו מדבר הרבה משמאל, אפילו אומר לך לימין שהוא שמאל, או שמאל שימין, לא מבינים כלום. בתורה הקדושה יש כל כך הרבה דברים שאנחנו לא מבינים. אבל תאמין שגם שאתה לא מבין, זה דבר שהוא טוב בשבילך. כל דבר, גם אם אתה רואה בחיים שיש דברים שעוברים עליך, אתה מבין, יש דברים שאתה מבין בשכל. מבין בשכל, מה טוב לך. ויש דברים שעוברים עליך, ואתה לא מבין בשכל, אתה לא יכול להבין, כמו שאני שומע, מה השם רוצה ממני? השם רוצה ממך שלא תבין. ברגע שאתה מבין, שאתה לא מבין, זה גם כן דבר טוב שהוא בשבילך. ועל זה נאמר שאומר, שהקדוש ברוך הוא אומר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריי, שאם בן אדם עובר עליו גם דברים שהוא לא מבין בשכל, אז גם אז הוא צריך להפעיל את הכוח של האמונה, שאיפה שנגמר השכל, שמה מתחילה האמונה, בעזרת השם.